אלה ימים הנוראים. לא, ימים טובים. תראה איזה נכדה שלך אוכלת אבטיח. ספרי קצת על הנכדה שאוכלת אבטיח. אלה ימים שנפגשים כל המשפחה, ילדים וגדולים, וחבל שזה זמנים לא הכי טובים, אבל טוב להיפגש בכל רגע, בכל מצב. אנחנו מצטלמים עכשיו. נהייתה משוררת, האישה. תמר, את רוצה להגיד משהו לסבא וסבתא? תמר נהנית פה. תמר, תגידי... אבטיח מהרצליה. תגידי להם כמה את שמחה שאת פה ושאת אוהבת אותם. תגידי, שנהנית מהלשון. תגידי לה משהו, אני מצלם אותך. נו, תגידי. רגע, יש לה פה מלא, הלו. נו, מה את אומרת? היא לא יודעת לדבר. היא יודעת, בטח שהיא יודעת. רגע, הפה שלה מלא היה. אוקיי. בוא, תנקי את הפה. רוצה להגיד משהו, תמרי? כן, כמה טוב להיות אצל סבתא. תגידי משהו טוב. יש לה לשון בשפע. כיף לך אצל סבתא? הלשון היה טעים. של סבתא. והאבטיח? עוד יותר. טעים. כיף אצל סבתא וסבא? כן. יש.